איזה בול. זה אי, קודם כל הוא יפה, זה נחמד, כאילו נגיד אני יום אחד לא צללתי, לקחתי לפני, אמרתי יש שם מפלים יפים, זה נחמד, יש שם דברים לעשות. כן, חשוב. צעירות זה טוב, אין פה בפיליפינים, צעירות זה לדעתי מאוד מרכזי. ובמועל בועל יש לכם את הקוואסן, שזה ממש שווה. זה מסלול מפלים. יום כזה יום את כאילו קופצים, וזה וואלה כיף. ומשם אפשר לעלות עם הפסקוע, שזה רק אם אתם צוללים שם, שזה ציליים כרישים. כן. אבל זה בפלאוואן, זה אי אחר. טיסה לאל-נידו או לפוארטו פרינססה או לקורוס, יכול להיות לפני שלושתם. עכשיו אל-נידו זה דוק אל-נידו, פוארטו פרינססה יש לך 5 שעות לאל-נידו נסיעה, ויש לך גם בפוארטו פרינססה את אחד משבע שבילי תבל, איזה מנהרה. מנהרה תת-ימית, משהו כאילו הכי, משהו, לא יודע, ויש את האקספדישן, מקורון לאל-נידו, זה כיף, גם בכללי באל-נידו יש שם את האיילין הופינג הזה, שזה יום אחד, סיבוב בין בדיוק. אז האקספדישן זה ככה 3 ימים. כן, ברור, האקספדישן זה חוויה. אם היה לכם זמן לעשות 3